שלום חברים, ואנחנו בעוד פרק של קלאש רויאל. כמו שאתם רואים, השגתי אפיק צ'סט מקרב, וכמו שאתם רואים אני בארנה 8, אני יכול לקבל בואולר וקלון. אני יכול גם לקבל כל מיני דברים. אני יכול לקבל סיפור לאלה. בואו נראה מכאן. אני חושב שיצא לנו תיבה טובה, אבל בואו נראה. יאללה, כמו שאתם רואים, אני אילי, כאילו אילי המלך, ככה אני קורא לעצמי. שיחקתי מול אח שלי שאיתי בערוץ, וגם חבר שלי קוראים לו מיינר, ובאמיתי קוראים לו יאב. הנה מכאן עשיתי עם אריאל. אוקיי, אני אעשה את זה על הילוך מהיר. אוקיי. כאן הוא נטרל לי את הג'יינט בשלב מסוים. הנה, כאן עשיתי לו פוש ממש טוב, וגם הורדתי לו בית, והוא עשיתי לו דאונסטרים. לא. כאן הוא שם לי בואולר, וזה די עצבן אותי, כי רציתי לנצח. והוא גריידר שככה הוריד לי בית. אוקיי, אני לא אגלה לכם מי ניצח, כי אני לא רוצה להרוס, אבל יש משחקים שגם אני ניצחתי מלא וגם הוא ניצח מלא. אבל עכשיו בואו נראה מי ניצח כאן. אוקיי, כאן ניטרלתי לו את הבואולר, ואז הוא שם לי פיירבול, והוא הרס את כל התקפה. כאן הוא הוריד לי מלא דמג'. לא, זה היה פעם אחרת, כאילו בסרטון אחר. נראה לי אתם יודעים כבר מי ניצח, אבל לא נורא, יש משחקים שאני ניצחתי. ויש מלא משחקים שהוא ניצח. ובמשחק הבא אני אראה לכם דקים מטורפים. ואתם יכולים גם להיכנס לקלאן שלנו. אני מקום ראשון. וזהו, כמו שאתם רואים, אני מקום ראשון. זה ההרכב שלי, ויאללה ביי.